מתנדבי עמותת מאירים לחיים מבקרים בכל בתי החולים בארץ אצל חולים ומשפחותיהם ומציעים נחמה, תמיכה ורגעים של שמחה בזמנים מאתגרים ומורכבים ביותר. כמה ימים לפני פורים הייתי ביום ממש קשה שהייתי בבוקר צריך ללכת לטיפול, ואז בדרך לטיפול באו אנשים מהעמותה והם עשו לי טוב וזה ממש שימח אותי. אנשים שאני לא מכירה, לבושים בתחפושות, עם רעשנים, עם טופים, עם גיטרות, עם מוזיקה, והתחילו לשיר את שירי החג, והילד פשוט היה בעננים. הרימו אותי ממש כי הייתי במצב רוח על אפס. אני ממש מודה להם ברמות, מצווה ממש גדולה. שהקדוש ברוך הוא ישלח להם רפואה שלמה. אמן! ירים אותם ממיטת חול ים. אמן! וכן יהי רצון ונאמר. אמן! באמצעות מחויבותה הבלתי מעורערת לחסד ולהתנדבות בקהילה, עמותת מאירים לחיים פועלת להושטת יד לעזרה ליתומים, אלמנות ולחסרי כל בכל תחומי המזון, התמיכה והסיוע הכלכלי. העמותה שמה לעצמה למגמה להאיר היכן שחשוך, להעניק ולתמוך היכן שצריך, ומגיעה למשפחות נזקקות ומאירה להם פינות חשוכות. עמותת מאירים לחיים מחלקת סלי מזון שכוללים בשר, דגים וכל מה שמשפחה צריכה כדי לשוב ולהעמיד צירים מלאים בכל טוב. באמצעות מחויבותה הבלתי מעורערת לחסד ולהתנדבות בקהילה, עמותת מאירים לחיים מגלמת את המהות האמיתית של רוח הקהילה ומכניסה אור ותקווה לכל משפחה. מאירים לחיים, מאירים את העולם בנתינה.